לפני 3 שנים התמודדתי עם סרטן שד. קיבלתי המלצה להגיע לסדנה של אייזיק, שמעתי על זה פעם ראשונה. אני מרגישה שכשאני מגיעה לסדנאות, אני פשוט יכולה להרגיש שהבריאות שלי משתפרת. נראה לי שזה היה לפני ואחרי, לפני אייזיק ואחרי אייזיק. באמת שינו לי את התפיסת חיים, את ההסתכלות, והרבה עזרו לי בתוך המחלה וההתמודדות עם הטיפולים. אותי ברמה האישית נורא מרגש להיות בסביבה של אנשים שמביאים פתיחות כל כך גדולה, שיש להם התכווננות מאוד מאוד גדולה להיפתח באמת בכדי שיוכלו לעזור לעצמם ולאחרים. איך אני משכלל את היכולת שלי לאהוב, איך אתה משכלל את היכולת שלי להבין אנשים, אולי גם לעזור לאנשים, וזה המקום. אני התחלתי את השליש האחרון של החיים שלי עכשיו, אני בן 65, ואני רוצה שהשליש הזה יהיה השליש הכי כיפי. הכי בעל משמעות. אני מרגיש שהמקום הזה יכול לעזור לי למצוא את המשמעות הזאת בתוכי. יש איזו מחשבה שגויה בעיניי, שמה שעושים כאן לא מתיישב עם המדע. המבחן האמיתי זה אם דברים עובדים, פה הדברים עובדים. רפואת הלב, כמו שאייזיק מציג אותה, אני חושבת שזה מה שעושה את זה מאוד מאוד מיוחד. שילוב בין כל סוגי הידע והפרקטיקה של הדברים. ובעצם כל החוויה שלי בעולם יש בה טעם, יש לה משמעות. באתי בעקבות אשתי. אמרה לי, בוא, תבוא, איש נחמד, חוש הומור. לקחתי את זה ברצינות. מאז אני יושב כל יום. אני מרגיש שמדיטציה עושה לי רק טוב, וגם הקשר עם אייזיק. הוא מדבר על דברים גבוהים, אבל בגובה העיניים. גם עם היכולת שלו להיות מעמיק, ועם היכולת שלו לקרוץ. והאייזיק פשוט מצליח בלי בעיה לעבור את כל המכשולים האלה ולדבר ישר ללב שלך. מביא את זה עם איזושהי אנרגיה שקשה לך לסרב לה. המון ידע, המון ניסיון וצנוע נורא. תמיד משאיר אותי עוד עם טעם של עוד בעצם. השראה הכי גדולה שקיבלתי מאייזיק הייתה החיבוק שלו.